טוב, אז כמו שהבטחתי לכם, אני אדגים לכם את 5 התרגילים של סדרת הבטן של הפילאטיס, ככה שתוכלו להתאמן כל יום ולבוא לשיעורים שלי יותר מוכנות. קודם כל אני אסביר דגש מאוד מאוד חשוב בעניין של הגב. אז אם אתם זוכרות, בשיעור דיברנו על ניוטרל ספיין, שזה קשת טבעית של הגב. בעצם כשאני מגלגלת את האגן שלי פנימה, אני יוצרת אימפרינטינג, ואז אני מדביקה את העמוד השדרה התחתון למזרן. כשאני מגלגלת את האגן החוצה, אני יוצרת קשת מאוד גדולה בגב. אני רוצה שנשמור על ניוטרל ספיין במהלך כל התרגילים של הבטן. אז התרגיל הראשון נקרא סינגל לג סטרץ'. התרגיל הוא בעצם שאני מעלה את הרגליים ל-90-90, ואז אני תופסת רגל אחת כשהידיים שלי מעל הברך, מרימה את הראש והשכמות, בטן חזקה בפנים, ואז בהוצאת אוויר אני מחליפה רגליים. שוב מוציאה אוויר, מחליפה רגליים. אני מחזיקה מעין תפוז בין הסנטר לבית החזה, ושומרת על קשר ישיר בין האסיסים לצלעות. אני לא נותנת לגב שלי להיות מוקשט. התרגיל הבא הוא דאבל לג סטרץ'. הדאבל לג סטרץ', אני מחזיקה את הידיים על השוקיים. ממש מתעגלת, בטן חזקה בפנים. בשאיפה פותחת ידיים ורגליים, מחזיקה בטן חזק בפנים, הוצאת אוויר דרך הצד, חזרה לשוקיים. שוב, בלקיחת אוויר אני פותחת ידיים ורגליים, בהוצאת אוויר אני סוגרת חזרה פנימה. התרגיל הבא נקרא סיזר. פלקס ברגליים, שוב הראש והשכמות למעלה, 2 ניעות לכיוון הפנים ולהחליף. 2 ניעות, 2 ניעות, 2 ניעות, וכל פעם להוציא אוויר ופו, פו ופו, פו. עדיין הדגשים תקפים גם לתרגיל הזה, בטן בפנים, החזקה על הניוטרל ספיין, וזה התרגיל השלישי. התרגיל הרביעי, lower and lift. אפשר לחבק ברכיים ולנוח. התרגיל הבא, מכניסים ידיים בצורה של יהלום מתחת לאגן, מרימים ראש, בטן בפנים, ואני יורדת בפוינט 3-4, בטן חזקה בפנים, פלקס חזרה, עליתי. אני שומרת על רגליים צמודות, התנגדות חזקה, והבטן זאת שמעלה לנו את הרגליים למעלה. התרגיל האחרון, קריס קרוס, רגל אחת כפופה, רגל שנייה ישרה. אני מערסלת את הידיים מהצוואר ומתפתלת לכיוון הרגל הכפופה. ולהחליף. ולהחליף. וכל פעם להוציא אוויר ולעשות טוויסט גדול בגב ולהחליף. ולחבק ברכיים ולנוח. אז זהו, אני מאוד מקווה שאתם תתאמנו בבית כל יום 5 תרגילים, זה הכל, וזהו, ביי ביי.